האם הצלחנו לעזור לאבישג? התשובה הקצרה היא כן. למי שלא זוכר, הנה תזכורת קצרה לסרטון שאבישג העלתה לפני שבועיים, שבעקבותיו התחלנו לנסות לעזור לה. עוד חודשיים וחצי יש לי מולדת 23, ואני מאוד רוצה להיפגש עם עדן גולן, אבל לצערי זה לא יקרה. אבל מה שאני כן אשמח זה לקבל סרטוני ברכה ממנה למולדת. אז באמת, אחרי שרבים מכם ניסו לעזור, תיגעו, שיתפו, הגיבו, אנחנו הצלחנו להגיע ליואב צפיר שחיבר אותנו עם רייצ'ל, המרגנית המדהימה של עדן גולן, ועדן צילמה את הסרטון הזה במיוחד בשביל אבישג. איוש אבישג, זאת עדן גולן, אני ראיתי את הסרטון שלך ורציתי לאחל לך המון מזל טוב ליום הולדת 23 שלך, שתהיה הכי מאושרת בעולם, מלאה באהבה עם חיוך על הפנים, ורציתי למסור לך המון אהבה וחיבוק חם, ועוד פעם מזל טוב.